אוקיי, בעזרת השם נעשה ונצליח. זה עוד חיבור שאני מנסה פה לעשות. לפני הכל שיהיה שבת שלום לכל החברים. אנחנו ימים ספורים לפני עצמאות. אני כל כך אוהב את חג העצמאות שאני ממש מתרגש וזה עושה לי טוב. אבל הנה, בואו נקווה שיצא פה משהו מהחיבור הזה. וואו, שניהם ילדי הבית ושניהם דגים, בוא נגיד, לא פשוטים, בסדר? אז בוא נראה, בוא נראה. יש פה עוד זוג שהורדתי למטה, אנחנו נעבור אליו. אני רואה שהנקבה כבר התחילה בהכנות להטלה. הנה היא פה, היא מנקה את משטח ההטלה. בעלה זה אח של זה, ששניהם אחים של שני אלה. זו אותה הטלה, אותה להקה, או... אוקיי. בואו נראה מה הזוג הזה ייתן. יאללה, וואו, וואו, וואו.